עכשיו עם טימי באוורס, ליד מגיע לחסום. באוורס עכשיו מנסה דרך אליהו עד הסוף, פישר יורד לחסום אותו, אבל ווטסון עם הסיומת. מכבי עושה חילופים על השלוש, מהפחד שלה מהשלשות עושה חילופים, היה חילוף בין כספי לאליהו על השלוש ובאוורס ניצל את זה כדי לחדור. יונה 4. את הקטלונים משאירים את הגבוהים של מכבי לזריקות מחצי מרחק. אנחנו רואים עכשיו את ווטסון עושה מה שהוא רוצה בצבע. כן, אבל אתה יודע, שם חיכו וסקס ואנדרסן ניצל את זה כדי לרוץ מהר לצד השני. ווטסון מגיע מורן רוט, אויו לא נותן לו שלשה, רוט עם הכנסת כדור לווטסון עם דנק גדול. לא ראינו הרבה פיק אנד רולים עם טרוויס ווטסון. אתה יודע, לא שחקן עם ידיים כל כך טובות, אתה לא תמיד צריך לתת לו את הכדור בפיק אנד רול. זה דבר שגודס הביא, כבר ראינו את זה פעם שנייה, פעם ראשונה הוא החטיא לאפ, בפעם הזאת הוא הבטיח שזה נכנס. שרון ששון הוא לא מגדולי השומרים פה. לא זקן השומרים, כן. ווטסון חופר לתוך הפישר ועושה עליו 2 נקודות. פילוג בפתיחתו של הרבע הזה. ששון עם טימי באוורס. הולך פנימה לווטסון, מכבי תל אביב מאפשרת הכנסות כדור כאלה לווטסון. ארויו מרים את היד ולוקח על עצמו את העבירה. למרות שזריף נותן את זה לפישר, וזו עבירה שנייה של דיור פישר. זה מה שרצה, לא, את זה רצה פיני גרשון, מה שרצה גודס מפתיחת המשחק, זה את פישר עושה עבירות, הוא דחף את הכדור לטרוויס ווטסון, שהיום נראה הרבה יותר מגוון ממה שראינו אותו כל העונה. למרות שבחלק הזה של הגיוון יש גבול. טרוויס ווטסון, שחקן של 54% מקו העונשין. קיבל עוד פעם חופשי לגמרי את הזריקה מהחצי מרחק הזאת, והוא לא יחטיא הרבה כאלה. ובצד השני עומר סניד אמנם עם אסיסט, אבל עומר סניד בלי נקודות. גמר את המחצית הראשונה, אז קשה לדעת כמה זה הגנה של מחצית השני. סניד כבר, ה-GPS לא מוצא את הסל. סניד עם 0 נקודות. ווטסון